בוקר טוב, שטוב. אבא, אני אוהב אותך. מזל טוב. תגיד גם אילון. עוד אחד, שטוב. בוקר טוב, שטוב. אז מה תיכנס, חנן? אושרי, אושרי, אושרי. ברוך הבא למועדון ה-4-0. איזה מועדון בונבוניירה, אתה לא מבין. שיהיה לך מזל טוב ענקי. אתה בן אדם שרישת את אילת במועדונים. אתה היחידי שפותח מועדון, חודש אחרי זה פותח עוד מועדון, ואתה מתעצבן עליו שהוא מתחרה שלך. זה הכל שלך. אין לדעת אצלך מה שייך, מה לא שייך, אבל תמשיך לרשת את אילת במועדונים. את טבריה עכשיו תרשת במועדונים. בסוף תגיע לתל אביב, עזוב אותך מתל אביב בעצם. אילת הכי טוב, טבריה הכי טוב. שיהיה לך תמיד שמח, שאנשים יבואו לחגוג איתך תמיד, ושנדע רק חגים. אושרי אח שלנו, המון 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 מזל טוב. זה לא פשוט להיות בן 22 ולהישאר בן 22 המון המון שנים. אני אוהב אותך, אנחנו הולכים דרך ארוכה ביחד, אני לא שוכח ואתה תשכח ותזכור תמיד, כן? שאני נמצא פה כל הזמן. אוהב אותך ושיהיה המון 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 מזל טוב. אושרי שותף וחבר יקר שלי, מאחל לך מזל טוב. לאיזה גיל הוא הגיע? 40. 40? שיאללה, לחשוב על זה שאני יותר מבוגר ממך ב6 שנים, זה קצת מלחיץ אותי. אבל אני נהנה איתך מאוד, אחלה בחור, לב זהב, זה הכל. רק אל תהיה קמצן איתי כמו שאתה בדרך כלל. מעבר לזה, נהנה מכל רגע. כן, ירבו עוד כמה שנים, ואני מאחל לך שבגיל 50 תיראה כמוני. לאושרי היקר, אני אוהבת אותך מאוד, ושתצליח בכל עסקיך, ומזל טוב ליום הולדתך. אושרי היקר, מה כבר אפשר לאחל לך שבטח כל האנשים לפניי כבר יחלו? אני מאחלת לך מכל הלב אושר, בריאות, אהבה ואריכות ימים. זכיתי להיות קרובה אליך וללמוד ממך, ואני מאחלת לכל אחד ואחת בוס כמוך. מי ייתן והכוחות שלך יישארו לעד, שתדע רק ימים טובים, שכל מה שתיקח על עצמך יהיה הכי טוב שאפשר. אוהבת אותך ושתישאר צעיר לנצח. אז אושרי גבאי, ראש עיריית אילת בלילות, המון המון מזל טוב. אושר כבר יש לך, ורק בריאות, אחי, אין כמוך, איש הבילויים הגדול ביותר בארץ ישראל. בהצלחה במועדון החדש, כמו שאתה רק אתה יודע, אני בטוח שזה יהיה מדהים, הרבה אהבה, מזל טוב. אושרי גבאי, אחי היקר, אני מאחל לך מזל טוב ואושר ובריאות. אני רוצה להגיד לך שאתה השותף, החבר, שכל אחד היה רוצה שתהיה לצידו, ואני זוכר לעצמנו שנים של הצלחות ושנים מיוחדות, ואני אוהב אותך מאוד, ותזכור את הדבר הכי חשוב בחיים, הילדים, המשפחתיות, ואחר כך כל ההצלחות שממילא אתה תעשה אותם, כי אתה מוכשר מאוד. אוהב אותך. אושרי, מזל טוב. הרבה שנים אנחנו חברים, ואני נהנה מכל רגע שאני חבר שלך. אני אוהב אותך, תעלה מעלה מעלה, ההצלחה שלך היא שלנו. אושרי אחי היקר, אני רוצה לאחל לך המון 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 מזל טוב ליום הולדתך עד 120. אני מאחל לך מכל הלב בריאות, אושר, הגשמה עצמית, תגשים את כל החלומות שלך, ואני יודע שיש לך עוד המון המון המון. וזהו, אני אוהב אותך המון אחי, ושיהיה באמת רק בשורות טובות, ובוקר טוב שטוב! שלום אושרי, מה קורה אח שלי היקר? כן, הגיע הרגע שגם נחגוג לך. אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, המון אושר, בריאות, אהבה והצלחה בכל אשר תפנה תצליח בעזרת השם, ואנחנו בשבילך כל הזמן, ועכשיו תורך לחגוג. אז בוא נעוף באוויר. יאללה! אושרי מזל טוב. טוב, אז בטח הרבה ברכות נשמעות כאן. מה שנשאר לי לברך אותך זה שאלוהים ישמע את כל הברכות ויגשים אותם, אמן. ושיגשים את כל מי שאהב אותך. אושרי, אני רוצה להגיד לך תודה. תודה על מי שאתה, תודה על מה שאתה, תודה על האבא המדהים שאתה, תודה להורים שלך שהביאו לנו אותך. ותזכור שאנחנו אוהבים אותך תמיד ואיתך לאורך כל הדרך. שלומית, רום ואילון. אושרי, ציפור קטנה חלשה לי שאתה מחליף קידומת, אז אני לא מאמינה שאתה בן 40. לא מאמינה, בוקר טוב שטוב בן 40, אז מה אני אגיד לך? קודם כל שאני מאוד מאוד אוהבת אותך.
ונראה לי שאתה הסיבה שאני באה לאילת פעם בשנה. אז מלא אהבה, נשיקות, תמשיך להיות אושרי, אחד והיחיד, עם שמחת חיים, שזה רק יגדל ויגדל. כל מה שהיית ב-40 שנה האלה, ב-40 שנה הבאות תהיה כפול. אוהבת אותך המון, שנחגוג ביחד ועל הבר, ואני מחכה להגיד כמה מילים במיקרופון, אז אני אוהבת אותך. טוב, אחינו היקר, קודם כל רצינו להגיד לך מזל טוב. זה הפעם השנייה שאנחנו מקליטים את הברכה שלך, כי עופר כזה מוכשר ולא עשה את ההקלטה נכון. אז עוד פעם אנחנו רוצים להגיד מזל טוב, שיהיה עד 120, תמשיך להיות הכי טוב כמו שאתה יודע וללמד אותנו לעשות את הכי טוב. שיהיה לך המון מזל טוב, אושר ואושר, עד 120. אחיך הקטן שאוהב אותך מאוד ורק לומד ממך. כן, דני לימדת, אני בטוח, דני עבר את זה כמו שצריך. הנה הוא עובד לילה, שתו דבריה קשה יותר, אני בטוח קשה יותר, הוא לבד שם, אני איתו, אבל אני רק לומד. הכי חשוב אחי זה שנשאר אחים לנצח, שיהיה מזל טוב, ואני סומך עליך, חיים אתה יודע עליו. אחד החברים הכי טובים שלי, שזה אושרי כמובן, הגיע לגיל 40, מי יאמין? הנער חוגג היום יום הולדת, ואני מאוד מאוד מתרגש בשבילך אושרי. אני רוצה לומר לך שאתה חבר טוב, אדם שכיף להיות בנחיתתו כל הזמן, אדם שמח ושמשמח אחרים, ולכבוד הולדת אני אאחל לך שתמשיך להיות כמו שאתה, לשמח את כולנו ולהיות חבר טוב ונאמן. בכלל מי יאמין שאתה בן 40? נראה בן 30, חי כמו בן 20. כל החיים בידיך אושרי, אני אוהב אותך מאוד, תמשיך כמו שאתה. אושרי היקר, אני שמח לברך אותך אחי, ליום הולדת 40, הילד בן 40. אתה נשמה טובה, אני אוהב אותך. עוד בקבוק שמפניה נפתח ככה בזמן שאני מדבר. אושרי, תמיד כשאתה לידי אני מחושמל עם האנרגיה שלך, אתה מחזיר אותי לילדות. אני אוהב אותך אחי, תשמור על עצמך, תעשה חיים טובים ומגיע לך הכל נשמה, יש לך לב ענק. אושרי היקר, חיים שלי, אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב ליום הולדת, ושתשמור על עצמך ותשאר כמו שאתה ותשמח ותהנה, ואם יהיה לי 24 שעות אחרונות בחיים, אני נצמד אליך, רק איתך אפשר לעשות ככה כיף. אושרי אוהב אותך כמובן, נשיקות, הרבה מזל טוב. אושרי גבאי, שותף יקר וחבר יקר, שיהיה לך הרבה מזל טוב ליום הולדת 40, שיהיה לך לפחות עוד איזה 60 ככה טובות. אוהב אותך מכל הלב, תמשיך לעשות שמח, לעשות כיף להרבה אנשים, להיות אהוב, הרבה בהצלחה, בשעתו החדש, אוהב אותך. אני כאן, שיהיה לך הרבה מזל טוב לגיל מצוות שהגעת לגיל 40, שזה כאילו בר מצווה 5 פעמים, שאלוהים ייתן לך הרבה הצלחה, ושתפתח מועדונים בטבריה, ובאילת, ובתל אביב, ובחיפה, ושתשתלט על כל הפרוטקשן במועדונים, שיהיו הכל יהיה שלך. אוהב אותך, מזל טוב אח שלי. אושרי אחי היקר, המון מזל טוב, תמשיך להיות מי שאתה, אנחנו בטח שיכורים עכשיו, אז ואם לא, אנחנו כבר תכף נהיה. אוהב אותך אחי, ומזל טוב לכבוד 38. כולם טעו, לא יודע מה, 40. מזל טוב אחי. בוקר טוב שתו! אח שלי היקר, כמה שאני אוהב אותך, כמה אהבה יש לי אליך. אני מאחל לך את כל הבריאות, האושר, השמחה, ההצלחה, הפרנסה שיש בעולם. אין עליך בעולם, תודה שאתה כזה בן אדם תותח, תודה שאתה כזה בן אדם מדהים. כמו שאתה מעניק לנו הזמרים, זה הדרך שלנו להגיד לך תודה. אני אוהב אותך מהלב ומהנשמה. אין לך מושג כמה אתה חשוב לי. מלך, מלך, מלך. אז כמו שאומרים, security, close the door, nobody go out, nobody go in. זה יום הולדת של אושרי גבאי ואף אחד לא יכול לערער. אוהב הרבה אח שלי יקר. בוקר טוב, אושרי גבאי, סקיוריטי, נא לסגור את הדלתות. היום אושרי גבאי חוגג יום הולדת, אח שלי היקר, אוהב אותך מכל הלב. שמי ייתן ותמשיך להיות בן אדם מקסים ומדהים כמו שאתה, שאלוקים יפתח לך את כל מה שאתה מבקש, שערי שמיים, שערי פרנסה, שערי בריאות. מאחל לך את כל הטוב שבעולם, מזל טוב, אוהב אותך מכל הלב. רגב עוד. בוקר טוב שתו. הרבה מזל טוב אושרי,
אנחנו אוהבים אותך כאן בתל אביב, נרצה שתגיע הרבה פעמים הנה ותבלה איתנו, אבל נרצה שתישאר במקום ההוא באילת ותעשה אותו הרבה יותר טוב ותכין את הקרקע בשבילנו, כי כשאנחנו מגיעים אתה מפנק אותנו, אז אנחנו אוהבים אותך מאוד, הרבה בריאות, אושר, מזל טוב. מזל טוב אח יקר שלנו, אוהבים אותך, ראש עיריית אילת בלילה. בטח גם כולם אמרו בקליפ בוקר טוב שטוב, אז אני אגיד משהו אחר. ברמנים, צ'סטרים וכולם חודשים במקום. אושרי, מזל טוב, אוהבים אותך, אתה אח אמיתי שלנו, נשמה טובה, תישאר רק כמו שאתה. 40 זה כבר גדול, אבל אתה עוד צעיר בנפש שלך. מזל טוב, אוהבים אותך אח שלי. אושרי, אח שלי היקר, מזל טוב לגיל 40. אני רוצה להגיד לך בתור אחד שעבר אותו בשנה, שאין גיל יותר יפה מגיל 40, ואתה מבין לי כל השטויות האלה 30, 40 זה ה-30 החדש. צריך לאחל לך אושר ושמחה, ושתמשיך להיות מוקד במרכז הבילויים שלנו ושל כל האילתים ושל כל מי שבא לאילת. ואני מאחל לך רק המשך עשייה וחיים טובים, ויאללה, שיהיה הרבה מזל אח שלי. אושרי גבאי היקר, האיש והחיוך המקסים, האיש שמתחלק לשניים בעצם. ביום איש עסקים ובלילה איש משמח ועושה טוב על הלב לכולם במועדונים. אני מאחל לך עד 120 רק טוב, אמן, שיהיה לך, ותמשיך להיות מקסים כמו שאתה, ואל תשכח, החיוך. אושרי! בוקר טוב, שטו, מזל טוב אח שלי, אוהב אותך, תמשיך לעשות שמח ולהפוך את העיר הזאת כמו שרק אתה יודע. אוטוטו אני בא לבקר אותך. אהלן אושרי, תשמע, אתה בן 40, זה וואחד גיל, דפקת. אני מאחל לך אושר, בריאות אחי, תמשיך לעשות מה שאתה עושה הכי טוב, לעשות מלא אנשים שמחים. אושרי, מזל טוב נשמה, אח שלי היקר, אוהב אותך, אל תשכח מי יופיע לך בחתונה, ואני אמשיך להופיע אצלך, שיהיה לך רק טוב, מאחל לך מכל הלב, וניפגש כמו תמיד, אנחנו אוהבים אותך. מזל טוב. אושרי היקר, המון מזל טוב, רציתי לאחל לך המון בריאות, אושר ואהבה. מקווה שנהיה עוד הרבה שנים ביחד. אני יושב על הכיסא שלך פה, מבסוט על החיים, יום אחד נראה לי גם אני יבוס. אוהב אותך, המון מזל טוב. אושרי אח שלי, המון מזל טוב. אוהב אותך, שתמשיך לעשות חיים כאן באילת, כמו שרק אתה יודע. בלילה, אין עליך אושרי, שיהיה לך בהצלחה בטבריה. אוהב אותך, המון מזל טוב. שלום. אז אושרי גבאי, מלך היה הלילה של אילת, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב. מאז שהתחברנו אליך, אני ואלדר, רק מעריכים אותך יותר ויותר ולומדים להכיר אותך, ממש אין עליך, והמון מזל טוב ושתו טבריה. אושרי גבאי, אח שלי, המון מזל טוב, אוהב אותך. אצלך כבר קצת יותר בשנה ואני נהנה מכל רגע לעבוד אצלך ואיתך ביחד. שיהיה לך מזל טוב עד 120, אני אוהב אותך בשמי ובשם הצוות, תצליח. שטו, ביי ביי. בוקר טוב שטו. אבא, אני אוהב אותך, מזל טוב, הרבה בלונים והרבה ברכות, אבא לחיים. Okay. Security, close the door. Nobody go out. Nobody go in. שמפניה, ערב טוב.